הערב, כך כולנו מקווים, תחזור על עצמה התמונה הזו פעמים רבות. מיקי ברקוביץ' וחבריו במכבי תל אביב אלופת אירופה פותחים את משחקי בית הגמר. שוב נראה את מוטי ארואסטי, שחקן הנשמה של מכבי. מוטי התוסס, רכז משחק מנוסה ביותר, שקובע לעתים קרובות את קצב משחקה של הקבוצה. בפינה השמאלית, האהובה עליו, משחק לוס סילבר. ברחבי אירופה מכירים אותו היטב כשחקן הגנה והתקפה בעל כישורים בלתי רגילים. רבים ממומחי הכדורסל בארץ ובאירופה רואים בו השחקן הנבון ביותר בכל הנוגע להבנת משחק הכדורסל. ארל וויליאמס ירכז סביבו גם השנה את מירב העניין. ארל התאקלם היטב במכבי ועל יכולתו ככדורסלן אין צורך לספר. וויליאמס מצוי בכושר טוב, וגם את התמונה הזו נשמח לראות הערב שוב ושוב. לא שכחנו את אולסי פרי. זו העונה השישית שהוא משחק במכבי תל אביב והפך להיות ישראלי לכל דבר. יחד עם חבריו לקבוצה, המטרה של אולסי הוותיק להגיע גם השנה למשחק הגמר. כמובן שלא נשכח את ג'ק צימרמן ואת הרווי לסוף, איתנו שחקן הנשמה של מכבי תל אביב. שלום לך מוטי ארואסטי. שלום. מה אנחנו יודעים על היריבה הראשונה שלכם, אלופת יוגוסלביה, צ'יבונה זגרב? צ'יבונה שנה שעברה שיחקה נגד הפועל רמת גן והתגלתה כקבוצה מצוינת, אבל למעשה עזבו אותה שלושה שחקנים שהם בצבא כיום, והיא מעט נחלשה, אבל קבוצה יוגוסלבית שמגיעה לארץ היא אמורה להיות קבוצה מצוינת, כי ביוגוסלביה יש כדורסל מצוין, וציבונה היא אחת מן הטובות ביוגוסלביה, גם שיש שלושה שחקנים שעזבו אותה. באיזה מצב מכבי תל אביב היום? אני חושב שמכבי נמצאת בכושר גופני מצוין, ובכושר משחק הרבה יותר טוב מאשר ראינו אותה לפני שלושה שבועות או ארבעה שבועות. סך הכל אני חושב ש... מוטי, אתה אישית סבלת כבר משתי פציעות העונה. אתה ערב מוכן כשר למשחק הקשה מול אלופת יוגוסלביה? אני חושב שכן. אני חושב שהפציעה בקרסולות הפריע לי היום. אני מאמין שאני אפגין שמץ מהיכולת שהפגנתי במשחק האחרון נגד ההולנדים. אני מקווה להיות טוב, הקבוצה תהיה טובה, זה יותר חשוב. יש לכם הישג נדיר בכל קנה מידה, באירופה, אפילו בעולם כולו. שש שנים, 41 משחקי בית ללא הפסד. מבין כל הקבוצות שתתמודדו איתם בבית הגמר, יש קבוצה שעלולה להנחיל לכם הפסד ראשון העונה, דווקא בבית? אני מקווה שלא, אבל אם תהיה קבוצה, אני מאמין שזאת תהיה ריאל מדריד, וזאת הקבוצה היחידה שיכולה להכניע את מכבי בבית. אבל כמו שאמרתי, אני מקווה מאוד שלא, שזה לא יהיה, ונמשיך במסורת שהייתה. תודה רבה למוטי ארואסטי, יש לך עוד שלוש שעות לנוח להתכונן למשחק, בהצלחה לך למכבי תל אביב בבית הגמר ובחזרה אל המומחים הדברים.